לפני פגרת הקורונה או הפסקת הליגה, מצאה את עצמה מחוץ לליגת העל עם עצירת המשחקים. אמירם, נפנימה לוורן, שניים שומרים אותו, וסטום וורן מצליח לעשות את זה. נביא דוד כדור חוזר, רביף, דוטן. וורן מנסה את הנפילה של הול ומצביע. פותח אותה דן, זה שכן לוקח, כדור שלו בחוץ, וורן חזק חזק מעל כולם. מצליח לעשות את הנפילה של הולה. אז חילוף, וורן נכנס, מתחכם טוב, ויש לו נקודות אצל דוטן, דנינו. מול הול. עכשיו וורן מגיע כטריילר ומסיים יפה, יופי של דוטן, דן, דנינו וסטום וורן, שעכשיו לוקח את השלשה הזו ומדייק. דוטן עם המסירה וההתגלגלות של וורן עם הנקודות, זה הפעם יחד עם תשעה כדורים חוזרים. עדיין פחות לנו ממוצע העונתי שלו. וורן עד הסוף עם הלוח, יותר על שונה התקפה, דנינו, אמירם, וורן מעל הול עם הנקודות הקלות וחב דן חצי מרחק, קצר מדי, וורן מעל כולם